Ladies and gentlemen, he came from a long, long way, and now he's here with us. Are you ready? I can hear you. Are you ready? So ladies and gentlemen, let's welcome the one and only, Makashun is proud to present, Otter Levy! Ladies and gentlemen, Makashun is proud to present, Otter Levy! Kol melech omed בגשם נרתח את רק רק מאוהב אין מי דיבר שבטי מתאר לפתע עברתי מחר עושבתי לשרוק או להגיד שרון? תן לו לעשות הכל, הוא בא לעבוד, מה אתה? שואל לי אותו. שרון! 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 יאללה, בוא נעשה בלגן. יאללה. בא לכם בלגן? בא לכם לראות את... אייל כמו שבחיים לא ראיתם? סתכלו. נצאת עם אייל. שרון! שרון! חמוד, חמוד, אני תימני עכשיו, חמוד. אתם יודעים מה הקטע? רק אני קובע מתי זה נגמר. מה קורה? שרון! שרון! תודה רבה למה קשור.